אני אוהבת את הקשר שלנו. אני אוהבת את הזוגיות שלנו. בסדר. טוב, אני מודה, אני לא יכולה, אני בלתי קשירה לחתונה, אוקיי? אז זהו, אז חייבים ללכת? כן. למה, כי הרב אמר? כן, כן. מה כן, מה כן? כן. מה, אם אני לא יכולה להתחתן איתך ברגע זה, אז כאילו ביי או לא? גם אם אני לא יכול, גם אם אני לא יכול להתחתן איתך במקום שאני נמצא בו, אני מעדיף ללכת פשוט. אני לא מסכימה. אני רוצה שקודם כל תביני שאני רוצה לצאת עם אחרות. אני רוצה לנסות עם דברים אחרים. למה? כי חשוב לי, אני נמצא במקום בחיים שאני מאוד רוצה קשר. אני רוצה קשר שאני מרגיש איתו לטווח ארוך, אבל אני לא רק רוצה לפנטז איתו ולחלום איתו על ירח דבש, אני רוצה לעוף איתו לחלל מבחינתי, ולא רק בפנטזיה. אבל אני זה לא קשר? לא. לא, למה כאילו, מה את מופתעת כל כך? מה, אני מופתעת כל כך? כן, אנחנו ישנים אחד ליד השני, קמים ביחד. נו, אז מה, אבל זה פנטזיה, זה לא אמיתי, מה כאילו קשה לך? כן, מיום, מיום, אני אוהבת אותך, וכן, כאילו. זה לא דבר על אהבה, למה, תשים את העניין של אהבה בצד. אני לא ב-100% רוצה אותך כבר. מה שהיה לפני חודשיים, לא נמצא לי כרגע. אז ללכת עכשיו הביתה, אני באמת, אני מנסה להבין מה הצעד הבא. עושים מה טוב לך, אני אמרתי לך שאני באופן אישי רוצה זוגיות. וזה לא יהיה איתך, וחשוב לי ששנינו נדע את זה. ואני אומר את זה גם לעצמי, שאני גם לא אפנטז, גם אני אוהב לפנטז. לא, דינה, צריכה פשוט לצאת גם מתים אחרים, אני יוצא עם החברות, וזה אני לא עושה. לא!